לית מילי דלא רמיזי באורייתא. אין דבר בעולם שלא רמוז בתורה. למה? כי אם זה לא רמוז בתורה, זה לא יכול להיות קיים. כל מה שנברא בששת ימי בראשית נברא. אחרי זה לא נברא יותר כלום. שום דבר. אם כן, כל דבר שנברא הוא מששת ימי בראשית. ולכן זה חייב להיות מרומז בתורה בצורה כלשהי. אחד הדברים שקיימים, קום זה שפה דיפלומטית. דיפלומט, אתם יודעים מה זה. יש מושג שפה דיפלומטית. יש מושג תירוץ דיפלומטי, מחלה דיפלומטית. מה זה שפה דיפלומטית? הגדיר את זה פעם אחד מראשי הממשלה הגדולים ביותר בתולדות אנגליה, בנג'מין דיזרעאלי. הוא היה בזמן המלכה ויקטוריה, הוא בנה את תעלת סואץ. הוא היה יהודי שאביו המיר את דתו מגיל 5, אבל היה יהודי גאה. הוא תמיד התגאה בזה שהוא יהודי, הוא לא משהו נוצרי. פעם בדיון בפרלמנט הבריטי, אז איזה חבר פרלמנט צעק לו בלאדי ג'ו, יהודי מלוכלך. אז הוא אמר לו, אתה מתי שאבות אבותיך טיפסו על העצים כמו קופים, אבות אבותיי כבר הקימו את בית המקדש של קינג סלמון, שלמה המלך. אז אתה תקרא לי בלאדי ג'ו. וכהנה. אז הוא אמר פעם, דיפלומט זה אדם שאומר במילים של ג'נטלמן דברים שג'נטלמן לעולם לא היה אומר. הבנתם? תורת הניסוח. תורת הניסוח אומרת שעל פניו אתה אומר משהו, אבל למטה מסתתר משהו אחר לגמרי. לזה קוראים שפה דיפלומטית. לכן אתם תראו תמיד שהייתה פגישה בין שני ראשי ממשלות, נשיאים, אח"מים. תתחיל פרשנות, מה הוא התכוון בדבר הזה? יש קודים. קודים. איך מדברים ומה מתכוונים. מה שאתה אומר אתה לא מתכוון, ומה שאתה מתכוון אתה לא אומר. אבל חייבת להיות תקשורת בינינו ששנינו מבינים את השפה הזאת. ברור. אתה לא יכול לדבר אנגלית עם מישהי מבין רק צרפתית. חייב להיות משהו מוסכם, שאתה מבין מה אני אומר. האנשים מסביב לא יבינו. זאת נקראת שפה דיפלומטית. ויגש אליו יהודה. הוא אומר, בי אדוני. ידבר נא עבדך. דבר באוזני אדוני. והליך הרבך בעמך, הליך הרבך בעבדך, כי כמוך כפרו. תקראו את פירושי רש"י. מה טמון במשפט הזה? הוא קורא לעצמו יהודה עבדך. זאת מילה של השפלה. כלומר, אתה אדון, ואני עבד. עבד. הוא חולק ליוסף את הכבוד הגדול ביותר שיכול להיות. אני עלתך אפס, אפס. עבד. לעבד אין ישות. עבד הוא סחורה כמו חמור וסוס, מוכרים אותו. הוא שכיר. עבד אין לו משפחה, אין לו ילדים, כלום. בקיצור, אני עלתך כלום. נו, נתן לו כבר את הכבוד הכי גדול. מה הוא אומר לו? ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני. מה פירוש המילה?
כל אדם שמדבר לשני, מדבר לאוזניים שלו, לא לבטן ולא לעיניים ולא לאף. מה זה אומר לו? הדבר נעבדך, דבר באוזני אדוני. מה, הוא גילה לו סוד באוזן? לא, לא, לא. יש מאבטחים. אתם יודעים שמי שלא יבוא על יד ראש הממשלה, אישיות, לא נותנים לו להתקרב אליו. הוא לא יכול להרוג אותו. אז לא אגרוף אחד בראש, הוא גמר. דיסטס, יש מאבטחים. יהודה לא יוכל להגיע לאוזן של יוסף, בשום אופן. נתנו לו. אבל מה זה דבר באוזניך? זה לא הוא בא להגיד לו סוד באוזן. כשאדם אומר לשני סוד, זה לא אוזן. אומר רשי, ייכנסו דבריי באוזניך. אתם מבינים מה זה? זאת התראה חמורה מאוד. בשפה הרגילה, מילים טריוויאליות. בשפה האמיתית, זה איום חמור. ייכנסו דברי באוזניך. תקשיב לכל מילה. תשים לב לכל הגה. אם לא, זה יעלה לך ביוקר. זה איום חמור מאוד. בחוץ לא רואים כלום. בחוץ לא שומעים כלום. אבל מי שצריך לשמוע, מי שיודע את הקוד הדיפלומטי, זה ביטוי מאוד מאוד חריף. והיגש אליו יהודה, מה זה והיגש אליו? הרי דיברנו, לא יוכל להגיע עד אליו. צעד קדימה, קוראים לזה צעד מלחמתי. יש מה שקוראים שפת הגוף. יצאו הרבה ספרים על זה לאחרונה, שפת הגוף. צורת העמידה של האדם, הפוזה של הידיים, הפוזה של הראש, של הגוף, מביאה הרבה. מביאה הרבה. לא רק אצל חתול. אתם תראו שנפגש חתול עם כלב. שמתם לב, החתול עושה גיבנת כזאת. כל הגב שלו מתקמר. ראיתם פעם? למה? הוא מעביר לכלב, אני הולך איתך עד הסוף. אל תנסה לתקוף אותי, אני מזנק עליך. יש קודים בין חיות גם, שהן אמנם פעולות אינסטינקטיביות, שכזה שהוא יכול נתן להם, אבל אחד מבין את השני. הם מבינים. אם כן, ויגש, קוראים לזה צעד מאיים. קוראים לזה צעד מאיים. יהודה ניגש פירושו לזה. בי אדוני, בחוץ הוא נותן לו את מלוא הרספקט, את מלוא הכבוד, אדוני, ואני עבדך. ואל ייחר אבך בעבדך. ייחר זה כעס, חרון, חרונה, אל תכעס עליי. למה הוא צריך לחוס עליו? קורא לו אדוני. קורא לו עבדיך על עצמו. מה יש קורא? אומר רשי, מכאן אתה למד שדיבר אליו קשות. כשאני אומר, אל תכעס עליי, סימן שאני הולך להרגיז אותך. כשאני אספר לך שירים, תאכל גלידה, אני לא אומר, אל תכעס עליי, אולי אתה רוצה גלידה. מה פתאום? כשאני רוצה להיכנס במישהו חזק, אני לפני זה אומר לו, תשמע, אל תכעס עליי, אני רוצה לקראת את האמת, אני חייב להסביר לך, יכול להעביר לך. כלומר, לא אומר כן. אל תכעס, זה אתה צריך לכעוס. אתה אמור לכעוס, אני אומר לך. אז אתה פתאום מתחיל להבין את הדברים שלי באור אחר. מי קובע הטון? כאן אי אפשר לכתוב את הטונה, את המוזיקה. חמי זכרונו לברכה היה אומר, קח שני ביטויים, זהים. ואדם אומר לשני, אתה ממזר. הוא הורג אותו. ממזר פסול להתחתן איתו, הפרטן איתו. זה דרגה הכי נחותה. הוא ממש דיבר עליו דברים הכי מגעילים והכי... הרוג אותו. ממזר אמרת עליהם. אבל
אם אחד אומר לשני, איזה ממזר אתה? פשוט, חיוך. קומפלימנט. מתכוונים להגיד, אתה פיקח, אתה ערמומי. אז מה ההבדל משני הדברים? הטון, המוזיקה. איזה ממזר זה? זה המוזיקה. זה מסביר רשי. מכאן אתה למד שדיבר אליו קשות. מכאן אתה שומע את הטון. את הטון. הליכה הפכה בעבדיך. בלי חיוך. עם עזרה. סימן שהולך להיות שמח כאן. הולך להיות שמח. נגמר המשחקים. נגמר החיוכים. אנחנו מנהלים איתך הרבה זמן מסע ומתן, נגמר. עכשיו אנחנו עוברים לפאזה אחרת. כי כמוך כפרו, חשוב אתה בעיניי כמלך, זה פשוטו. שוב, ברמה של הפשט, אתה כמו מלך. אמנם אתה משנה למלך, אבל בוא, כל העולם יודע, כולנו יודעים, אך הכיסא גדל ממך. יש לו כיסא גדול, לעשות יותר קטן. אבל נתן לך את החותמת. על פי חיישה כל דבר. אתה והמלך, אותו דבר. זה פשוטו. מה זה בא להגיד? מדרשו סופך ללקוט עליו כבשרת, כמו שלקה פרו, על ידי זקנתי שרה לילה אחת שקווה. תזכור, אם אתה מחזיק את יוסף, הסוף שלך היא כמו הפרו ההוא, כמוך כפרו. ויש לנו היסטוריה אתכם. היה כבר איזה פעם איזה פרו אחד שניסה להתגרות ביהודים, שניסה לשים יד על איזה סבתא שלנו, זרה. תוך כמה שעות הוא קיבל חיסול ממוקד. כולם שבע קיבלו מחלה קשה, ממהר, בהר. אתה רוצה אותו דבר? תתחיל. תתחיל. זאת עזרה מאוד קשה. אבל בחוץ הפוך. נופת צופים, אתה כמו פרו, אה? העיתונאים שומעים משהו אחד, ויוסף אמור לשמוע משהו אחר. הוא שומע. דבר אחר, מה פרעה גוזר ואינו מקיים, מבטיח ואינו עושה, אף אתה כן. רגע, מתי פרעה הבטיח ולא קיים? מתי גוזר ואינו מקיים? אז כתוב במדרש, דברי רש"י תמיד מהמדרש, שבחוקים של מצרים כתוב שעבד לא יכול להיות מלך. ועבד לא יכול ללבול בגדי משי, והוא לא קיים, הרי הוא המליך אותך. ככה מקור של דברי רש"י, כתוב בשפתי חכמים. אני אומר פשט יותר פשוט. איזה מלך מקיים את מה שהוא אמר? תראו לי אותו. יש לנו ראש ממשלה. הוא קיים פעם אחד מה שהוא אמר? לא. לא רק הוא. אף אחד. לכן אמרו המפרשים בפרשת מטות, כתוב שמשה קרא לכל ראשי המטות של בני ישראל ואמר להם את הפרשה של נדרים. לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. למה דווקא את המצווה הזאת הוא קרא לכל הפוליטיקאים? ראשי המטות זה הפוליטיקאים. למה? כל ה-612 מצוות הוא לא קרא להם. דבר עליהם בתקשורת הרגילה, אתם זוכרים, מה שלימד את אהרון, את בניו, את השבעים זקנים, והם לימדו בכולם. אז ראיתי מי שפירש, כי הפוליטיקאים הם שקרנים כולם. מבטיחים הבטחות ומראש לא התכוונו לקיים אותם. מרמים את כולם. ואם תשאלו אותם, תראה, התפקיד מחייב, מה אני אהיה? במשה להזהיר אותם, אין דבר כזה. מדבר שקר תרחק אמור לכולם שבעתיים לפוליטיקאים, כי הם מהווים דוגמה לעם. אומר קל וחומר, אם ראש הממשלה מותר לו להבטיח ולא לקיים, אז למה אני כן חייב?
אם הוא צבוע ורמאי ונוכל כדי לשמור על התפקיד שלו, אז למה אני כן אשמור? אז לכל אחד מותר לרמות את אשתו ואשתו את בעלה ושניהם את הילדים וילדים אותם, ותרחיבו את המעגל עם הצוף כל המדינה. פחות זהו. וגם אתה ככה. הבטחת לנו שמחזיר את הילד, אתה לא מקיים. וחיזוי שימת עין שאמרת לשום אינך עליו, כמוך כיפור. שוב, נגטיב. נגטיב חמור, וזה מחריב והולך. רש"י נותן כמה פירושים, תדעו לכם שכולם אמת. זה לא או-או. זה כמו כותבים היום בעברית, ואו. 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 מרש"י דבר אחר. כי כמוך כפרעה, אם תקניתני, אהרוג אותך ואת אדונך. תראה, אתה מתחת את החבל מדי הרבה, אתה יודע? אתה הגעת לקצה הסבלנות שלי. כתוב במדרש, יהודה נתן בעיטה ברצפה, כל המאבטחים שעמדו מסביב נפלו מהרעידה. יהודה נתן שאגה, כולם נפלו. וכתוב במדרש שיהודה סינן בפה שלו לנפתלי. נפתלי היה רץ הכי מהר כולם. נפתלי היה שלוחה. רוץ מהר הרוצה, תספור כמה שווקים, כמה רחובות יש בשוק של מצרים. הוא חזר, אמר לו, יש 12 רחובות. אמר לו, יהודה, תראה, כל אחד מהאחים כאן לוקח רחוב, ואני לוקח שלושה עליי. ואנחנו עכשיו יוצאים, מחריבים את כל המדינה, את כל קהיר, את כל ה... זהו. יארגו אותנו, יארגו. זאת הסיבה, כתוב במדרש, שיוסף פתאום נשבר אחר כך, ואמר, אני יוסף. כי יוסף אמר, תהיה כאן מלחמה, שעבר מלחמה אמיתית, ומי זה האחים שלי, אני יודע. כמוך כפרעה. אתה תהיה הראשון, עכשיו אני הורג אותך. ואחרי זה אני קופץ לבית שפרעה הרוג אותו גם. זה אחד על השני, אתם זוכרים, והכל נשמע בית פרעה, באו אחרי יוסף. אם כן, תראו עד כמה הקונפליקט, עד כמה הסתירה בין הדברים הגלויים לבין הדברים הסמויים. זה לא שונה ב10%, ולא ב5%. זה ב-180 מעלות. בגלוי שיחה מלטפת, תמיד תראו, מי שיודע, יודע איך לקרוא ולהבין. אחרי שנפגשו, נגיד, נשיא מדינה זו, נשיא מדינה זו, ראש ממשלה זה, ראש ממשלה זה, מתפרסם את הודעה. זה יכולה להיות, הייתה שיחה קונקרטית, הייתה הבנה בין הצדדים, זה יכול להיות, הייתה פגישה לבבית. קיצור, מי שיודע לקרוא, יודע בדיוק מה היה באמצע שם. אבל ייגש, כתוב במדרש, זה לשון של מלחמה. לשון של מלחמה. ויוסף שומע את זה, הוא איש חכמות. יש מושג בדיפלומטה, כאוס בלי. זאת אומרת, הדבר מהווה סיבה מספקת למלחמה. סיבה מספקת למלחמה. יהודה מסביר לו, תדע לך, עכשיו הולך להיות מלחמה, ואתה תהיה הקורבן הראשון, אבל לא האחרון. ויוסף שומע מה שהוא מדבר עם נפתלי, הוא שומע שבאמת הולכים כאן להילחם. המשחק נגמר. במדרש יש אפילו דעה שמתי שיוסף אמר לכל השומרים, תצאו מעל פניי, ולא יחב על יוסף להתאפק לכל הניצבים, הוציאו כליש מעליי, ולא עמד איש איתו בדוודה יוסף ולחב.
נחלקו הדעות במדרש אם הוא עשה טוב או לא. אחת אומרת, הנה טוב, ברשי, לא לבייש אותם. שלא יראו המצרים עד כמה הם נבוכים. יש דעה אומרת שהוא עשה צעד שגוי. כי עכשיו יכלו לזנק עליו כולם, תהרוג אותו. הוא אדם הולך. והם לא יודעות שהוא אוסף. עוד לפני שהוא יספיק להגיד אני אוסף, כבר קוראים אותו כמו דק. אין די המדרש. כן, אומר המדרש, שיוסף הבין, שעכשיו זאת שפה אחרת. האחים כבר לא מתחננים, לא מתלקקים, לא מתחנפים, הם החליטו איך קוראים לזה לחיים ולמוות. אוי ואבוי אלו, אוי ואבוי אלו, הוא הראשון, ואוי ואבוי אלו כל מצרים. הם יחריבו את מצרים. אז תראו, הנה כל תורת הדיפלומטיה על רגל אחת. כל תורת הדיפלומטיה על רגל אחת. איך יוסף שומע ומבין? איך יהודה, גדול שבאחים, המלך שלהם, איך הוא מדבר? על הפסוק, כי הנה המלכים נועדו, אומר המדרש, זה יהודה ויוסף. וכל האחים עמדו בצד. לא התערבו. אמרו, מלכים מדברים זה עם זה. אנחנו בצד לא מתערבים. כי יש שפה של מלכים. יש שפה של דיפלומטים. וגם זה מרומז בתורה.